כולם. האינדיקציה הכי טובה למחירי הדיור היא מספר המשכורות החציוניות לקניית דירה. בשנת 2008, כדי לקנות דירה ב-800,000 שקל, היינו צריכים 150,000 שקל הון עצמי, ועוד 650,000 שקל משכנתא. סך הכל היינו צריכים 800,000 שקל. ושימו לב מה קורה בשנת 2017. בשנת 2017 אנחנו צריכים, כדי לקנות דירה ממוצעת, הון עצמי של 400,000 שקל, ומשכנתא של 1,100,000 שקל. דהיינו, סך הכל יש לנו פה מחיר ממוצע של 1,500,000 שקל. אבל, איכן נמצאת בעצם האינדיקציה לבורת הדיור? שימו לב, אם בשנת 2008 היינו צריכים עבור קניית דירה 120 משכורות חציוניות, שימו לב את ההתפתחות של המחירים. בשנת 2017 אנחנו צריכים רק עבור הדירה 240 משכורות חציוניות, ושימו לב, רכיב מסוים שעדיין לא התווסף למשוואה, 750,000 שקל ריבית. ריבית. עבור הריבית הזאת אנחנו משלמים עוד 120 משכורות חציוניות. דהיינו, 360 משכורות חציוניות. סך הכל העלות של הדירה היא 2,250,000 שקל. שימו לב איזו תדהמה. רק הריבית על המשכנתא בשנת 2017 היא 750,000 שקל, קרובה לעלות הדירה ב-2008. ריבית 750,000 שקל שווה לעלות הדירה שקנינו בשנת 2008. זאת אימא של הבועה, ולכן כל בועה סופה להתפוצץ. בסרטון הבא אנחנו נדבר על שנת 2018, איך אני רואה את המחירים של הדיור מתחילים לרדת בחוזקה. בינתיים, האינדיקציה הכי טובה שלנו כדי לדעת ששוק הדיור הוא יקר מאוד עד כדי בועתי הוא מספר המשכורות החציוניות לקניית דירה. אני קורא לכם להצטרף לדף שלנו ולחזק אותנו, דף העמותה לצמצום פערים חברתיים. תודה רבה וסוף שבוע נעים.